פרשת השבוע שלנו היא פרשת חיי שרה, והיום יש לנו דברים מדהימים שדורון היה בשטח, צילם, כתב, ראה, עבד, אסף, הלך, בכה, כל מיני. כן, דורון יספר לכם מה היה לנו בפרשת חיי שרה, מדהים. כן, כאן דבר ראשון, ילדים חמודים, אנחנו הולכים לנסוע ביחד וניקח אתכם בכל מיני מקומות בעולם. המקום הראשון שבו אנחנו נהיה מדבר סהרה, ומדבר סהרה, חבר'ה, אנחנו הולכים לפגוש, לא תאמינו בכלל, אחד ויחיד, מישהו מיוחד ביותר, את סוחר הגמלים של אברהם אבינו. מה אתה אומר? אברהם אבינו היו לו 10 גמלים, משהו מיוחד מאוד, ואנחנו הולכים לפגוש ממש, בהשגחה פרטית פגשתי אתכם. חולות, זה לא מילה. כן, ממש חולות, הכל היה זה גם פה בגבות, ואנחנו הולכים לפגוש את סוחר הגמלים של אברהם אבינו. בכבוד, הנה, הנה, חיים, תדליק בבקשה. סע. גמל, גמל, מי רוצה גמל? גמלים, יש פה גמלים הכי טובים, זה גמלים. סלח לי, תגיד לי, אתה ראית גמל? גמל? כן, גמל, אתה ראית גמל? יש פה מלא גמלים, אנחנו בוחרים פה גמלים, גמל. מה גמל? מה גמלים? על מה אתה מדבר? זה גמל, חבל חל הזמן, זה גמל חל הזמן. מה אני צריך גמל עכשיו? על מה אתה מדבר? מה מיוחד בגמל הזה? מי אתה בכלל? אני גמל, זה מוכר גמלים של אברהם אבינו. מכיר אברהם אבינו? זה אבא של כולם. אבא של כולם, אבא של ישמעאל. قال لك אבו ישמעאל. אברהם, היה לו גמלים מיוחדים, זה גמל מיוחד, אתה קונה אותו? זה חבל על הזמן, זה נוסע, זה גמל? אתה יודע כמה הוא לקח על עצמו, כמה הוא סוחב את כל טוב עדוריו של מה זה משנה עכשיו כמה הוא סוחב, איפה גמל? אני רוצה גמל. זה גמל, הוא רץ חבל על הזמן. מה אני צריך לרוץ עכשיו? לאן אתה לוקח אותי? זה גמל, הוא רץ מפה עד חרם 3 שעות, 5 חבל על הזמן, תראה, הוא רץ. זה גמל, הוא רץ ככה, הוא רץ. ככה, זה גמל. זה גמל מיוחד, אתה רוצה, חבל על הזמן, נצליח אותו בשביל. חבל על הזמן, כמה אתה רוצה? כמה אני רוצה? אני שואף על גמל, תראה לי גמל, יא אללה. מה אתה זה לא. הוא עולה כפתי. אני אומר לך, זה גמל בחן צדק, תעמל לי. זה גמל מיוחד, זה גמל. רעד בדואל. איך שהגמל גבריאל, זה גמל רועי מלאכים. זה גמל. מה, יש לך איזה משקיף? כן, משהו מיוחד. הוא רעד. איך הגמל, איך המלאך, גבריאל, הוא נראה כמו גמל. גבריאל, הוא לקח את בטואל, עשה לו ככה. הייתי עשה הוא ניסה לה את אליעזר, את אליעזר הוא ניסה לעשות לו אז הוא עשה לו מעצור אבל זה גמל מיוחד, זה גמל מיוחד. בסדר, בוא נרגע. זה גמל מיוחד, תקנה אותו. מה לקנות גמל? מה אני צריך גמל? אז מה אתה עושה? איפה גמל? ג'מל, לא גמל, ג'מל. אני אומר לך, דורון, לא ראיתי דבר כזה. ג'מל. זה ככה כל הזמן קטעים בסער, אתה לא מאמין איזה קטעים לשם. חול, עד היום עכשיו זה בתוך האוזניים. יש שם, זה הכל שממה, חול ולא רוצה להמשיך. כן. אז דבר שנייה, דורון, זה מה שרציתי לשאול אותך. תגידי, הכתבה השנייה, באמת, אני הבנתי שיש איזה, יש עניין של להמתין ולצפות למשהו, נכון? כשאתה מצפה לאיזה עניין. מה היה שם בכתבה הזאת? אני אגיד לך מה, הרבי בדבר מלכות של תש"ב חיי שרה, הוא אומר שהדבר היחיד שנשאר זה לקבל פני משיח צדקנו. ואני הלכתי ופשוט ראיתי משהו, חייל מאוד מאוד מיוחד. זה חייל ששבר את שיא גינס מעולם לא לזוז. באו אליו ילדים, משכו לו בזקן, עשו לו גם. אני חושב, לא זז, הוא לא זז. אולי זה לא לראות את זה, מה אתה אומר? אבל תדע לך, זה חייל שלא זז מעולם. חיים.
מוישי, תירגע. אמא, בבקשה, לא, אני רוצה ללכת לבחייה, אני רוצה בבקשה, אני הולך לבד, אתה לא מעניין אותי, אני הולך לבד. אני הולך לבד, אני הולך לבד. סליחה, לא ראיתי מי. אפשר להצטלם איתך? אני מצלם אותך, אתה כזה נראה חמוד כזה, עומד ככה, כולך כמו איזה בולט כזה, מבית כזה, בבית כזה, בולט כזה, הוא עושה כזה, הוא מסתכל כזה, מה אתה רואה כמה? אתה לא מדבר? אני אגיד לך, אריה בנה לך את הלסון, נכון? נכון, אריה בנה לך את הלסון? תזוז, נו, מה הקטע שלך? מה אתה כאילו עומד בו? אולי קפאת מקור. לא, אתה חם. טוב, לא משנה, אני אצלם אותך. אתה אחרי זה תדבר אליי בטוח. תסתכל יפה למצלמה, אתה לא סבא... אוי, צילמתי הפוך. נו, מה אתם תבחרו לדבר? אמא, רגע, נו, תפסיקי לעצבן. נו, ראי ככה, נו, די, נו, תרגעו, אני לא טוב. תגיד לי, למה אתה עומד פה? לא רוצה. למה אתה עומד פה? איזה מכאן. לא רוצה. וואי, אתה יודע, כאילו כשאתה מסתכל מפה, כאילו זה... מה מעשית? לא שווה. טוב, תשמע, מה זה מסתעמם אותי? אתה רוצה להגיד לי למה אתה עומד פה? מוכן. אתה מוכן? יופי, גם אני מוכן, אני מוכן. אני מוכן. אני מוכן. למה אתה מוכן? מוכן. אתה לא רואה שאתה מוכן? כן, באמת, אני מסתכל עליך עכשיו, באמת אני רואה שאתה מוכן, מעניין. באמת יפה, כאילו, המוכנות שלך, זה ממש משהו, מוכן. אני מוזמן מה אתה רוצה ממני, אתה מתחיל להפחיד אותי, אתה רוצה להגיד לי למה אתה מוכן? משיח, הוא מוכן למשיח. משיח. מוכן למשיח. אני מוכן למשיח, וואו, בוא, להסתלב, איזה כיף, אני מוכן למשיח. אתה הסתכלת על עצמך, אתה בטח, אתה נראה בכלל, אתה ככה, עומד ככה. תגיד, אתה היית! אמא. תעמוד ישר! תסדר את הזקן, זה יהיה את זה? השפם שלך, תסדר. הגבות, זה מוכן. פתח, שים את הראש ישר. ככה אתה מוכן? מה אתה חושב, הוא כל היום זה טיולים? מה זה? כל היום לא מטיילים פה. יש כאן עניינים חשובים. צריך מוכן. תראה, הכפתורים צוצחים, תראה את הכפתורים שלך. לא רואה את הכפתורים שלך בכלל. הכל מוכן. צריך להיות מוכן. מה זה? איפה הנעליים שלך? צריך קצת את הנעליים. צריך להיות רציני, מגיע פה אומר לך משיח. תגיד לי, מה זה? מה זה, טיולים כל היום? תצלם, אייפונים, עניינים? מה זה? לא התכוונתי. אל תעלם. אני פשוט לא הבנתי, כאילו, אתה אמרת אני מוכן. אני לא, כאילו, אני מוכן. עכשיו אני מבין, מה אתה מוכן? עכשיו תעמוד דור שנינו ביחד. אנחנו מחכים פה שיגיעו עוד כמה ילדים. מה, ככה צריך לעמוד כל החיים? עוד דקה הוא מגיע. בזמן. בוא נתפלל שהוא יבוא עכשיו. אם לא היית מפריע, לא היית נראה ככה, אבל מזמן לא היה בא. תעמוד ישר! ילד, בואי הנה! רוצה שתהיה מוכן? בואי הנה! ילד! תראי מה אתה עושה לך? זה ילד, זה לא בני.
שמחכה וממתין בציפייה אמיתית לגאולה. תראה מה, אז אם כולנו היינו כאלה, הגאולה כבר הייתה, ראית את הכפתורים שלו? מה צוחצחים זה כבר, איך אומרים? כל מה שנשאר זה לקבל את בני משיח צדקנו. הוא עמד ככה בשביל לקבל. זה משהו. גם אנחנו צריכים ככה, איפה הדגלים, איפה העניינים? אחי המלך! ממש. אתה רוצה שנספר לך סיפור? יש לי סיפור ככה בינינו אבל. היה פעם בן משוגעים. תשמע את הסיפור הזה עכשיו ירדתי לראש. היה פעם בן משוגעים ששמעו שהמלך הולך להגיע. תשמע מה זה, רונן? תשמע, בן משוגעים שהמדיעו שהמלך הולך להגיע לשם. ולא ידעו מה לעשות, המלך מגיע ובמשוגעים. אז מה עשו? הלכו ושכרו מאמן מיוחד שילמד את המשוגעים האלה שבפעם הראשונה ששורקים כולם נעמדים. שריקה שנייה כמו הילד שלו בא. כן, בדיוק ככה, בדיוק. ושריקה שנייה כולם צועקים יחי המלך. מה זה התאמנו? שנה שלמה הם התאמנו על השריקות. הילד בלגן שלם, בסוף הם הצליחו. היום הגיע שבוע המלך התגלה. הגיע אליהם על הבית משוגעים. המדריך לקח ועשה שריקה ראשונה, והם כולם נעמדו ככה. שריקה שנייה, יחי המלך! כולם צעקו ככה, יחי המלך וזה. מבסוטים, בטח המלך הולך להיות מבסוט גם כן. כלום. המלך ככה, עם פנים ככה. חמורות סרט, בדיוק ככה, ממש לא היה. אז שאלו אותו, כבוד המלך, למה אתה ככה? מה קרה? מה קרה? אז הוא הסתכל ככה על המדריך, הוא אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא צעקת יחי המלך? אמר לו המדריך, אני לא משוגע. יצא. צריך להיות משוגע. צריך להיות צעק משוגע. צעק, אבל בכלים, אורות בכלים תתיקו. לא לשבור את כל ה... זה כמו שצריך. עכשיו אנחנו נעבור לכתבה שלישית, קצת רצינות. אנחנו יצאנו לספסל הציבורי, פגשנו שני חברים נחמדים, והם ילמדו משהו מאוד מיוחד. יש איזה תאריך עכשיו מאוד מיוחד, איזה תאריך תספר לנו? נמצאים עכשיו ממש ימים ספורים לפני יום הולדתו של הרבי הרש"ב, שנולד בכף מרחשוון. ממש עכשיו. ממש, ויותר מזה, גם בשנת כף תר"א, כתר א', אלופו של עולם בתוך הכתר. מדהים. אז אנחנו נצא עכשיו נשמע סיפור חסידי שלו, נכון? סיפור חסידי. בבקשה. חיים, לא כבר. חיים. חיים. עוד לא הבית פתאום. וקצת. למה? אתה צריך סיבה בשביל להבין משהו. מה הסיבה? מה אתה רוצה? תבק עלי. לא, תמשיך להתרכז בסיפור שלך עכשיו, אתה לא רואה, מה, כמה נשאר? אני לא נשאר להרבה. מה, זה לגדוד הדבר הזה. מה? איזה גדוד? מספיק לגדוד, תביא קצת, מה יש? תשחרר, מה הקטע שלך? זה לחץ, אתה כל כך רוצה. אבל לך אתה מזונות לפני כמה דקות, אתה רוצה עוד פעם? כן. יאללה, ניקח, תגיד לי מה אתה? מה עוד? מה הקטע שלך? מה? נתתי לך, אני לא מבין מה העניין שלך, נו? אתה יודע, זה משהו לראות את ההשגחה הפרטית. לפעמים מראים לך את ההשגחה הפרטית. אני מספר לך סיפור שבדיוק השנייה הזאת סיימתי לקרוא. אתה רואה סיפורי חסידים? כן, של הרב זאבים? את זה, בדיוק את הסיפור הזה סיימתי. ואז אני אספר לך אותו. בדיוק זה מתאים לך. אסמע, חביבי. זה סיפור על הרבי הרש"ב. הרבי הרש"ב בדיוק עכשיו יש לו הולדת, נכון? כף בחשוון. עכשיו יש לו. עכשיו, בדיוק עכשיו, כתר א', נולד בשנת כתר א', כתר זה הכתר מוריד את כל העניינים. פה, משיח. כשהבן שלו, של הרבי הרש"ב, הרבי הרייץ, הרבי יוסף יצחק, הוא היה בן 7. אוקיי. בן 7. תחזיק את זה חזק. תאכל תוך כדי, זה יהיה הפיס האחרון שלך, אל תדאג. אוקיי. כשהרבי הרייץ היה בן 7, סבתא של הרבי הרייץ, הרבנית רבקה, היא נתנה לו אבטיח. והוא הלך עם האבטיח עמוד, היה עם שבשי כזה, קיצי, מאוד מאוד יפה. אז הוא הלך והתיישב בספסל ככה, כמו שישב.
יושבים, תשאל עם החבר שלו. והם ככה יושבים, מדברים, והחבר שלו אומר לו, אתה רוצה להביא לי קצת אבטיח? הרבי הרייץ הביא לו אבטיח. אבל טוב, שומע וזה יוסף יצחק, מי זה? אבא שלו, הרבי הרש"ב, קרא לו מהבית. אז הוא מיד נכנס הביתה, אבא שלו קורא לו מיד, הוא שומע, נכנס מיד הביתה, שואל אותו מה אבא? אז הוא אמר לו, תשמעו, אני ראיתי שאתה נתת את האבטיח לחבר שלך, אבל אתה לא נתת את האבטיח עם כל הלב שלך. אז הם התיישבו ביחד. והרבי הרש"ב התחיל להסביר לו מה זה טוב עין ומה זה רע עין, צר עין. מה זה להביא דברים בשמחה ועם לב שלם, שאתה נותן אותו עם כל הלב, ואתה באמת מרגיש שזה משהו שלי שלך, או שמה שאתה אומר, יאללה, אני אעשה לך טובה ונותן לך קצת בגלל. וככה הוא הסביר לו במשך זמן ארוך. עד שאתה יודע מה קרה? הרבי הרייץ התחיל לבכות, תעורר בתשובה, הוא הבין את מה שהוא עשה, שהוא לא נתן ליהודי ככה עם כל הלב, איך הוא עשה כזה דבר? מה, יש לנו פה משהו שלנו בכלל? הוא התחיל לבכות. הוא בכה, חצי שעה הוא בכה, עד, אתה לא תאמין אחי, עד שהוא הקיא את כל האבטיח. הוא הקיא את כל האבטיח. הוא הקיא את כל האבטיח, כי הוא לא נתן עם לב שלם. הוא לא נתן עם טוב עין. טוב עין הוא מבורך. עכשיו תשמע מה קרה. אז אמא של הרבי הרייץ, אשתו של הרבי הרש"ב, הרבנית שטרן השרה, ניגשה אל בעלה הרבי הרש"ב, ואמרה לו, מה אתה רוצה מהילד? מה אתה רוצה מהילד? אז הרבי הרש"ב ענה לה, ככה אני מצטט, טוב הדבר, וכך תהיה נקנית לו מידה טובה. את זה הוא יזכור, ואני אומר, את זה הוא יזכור, הוא הלך, הקיא, בכה, את זה הוא יזכור. כשהרבי הרייץ גדל, הוא סיפר את זה בפברנגל, בהתוועדות, סיפר את זה לכל החסידים, ואז הוא אמר, זהו חינוך. זה חינוך. שהדבר נקנה אצלך בתוך הלב, מה זה לתת לבן אדם? בן אדם נקרא שלו, אבל אומר רב שלי, תן לי קצת בגלל. תן לו, אחי. תן לו משלך, שאתה משלך שלו. אחי. אתה צודק. זכיתי בקופסה? זכית בכל, אני באמת, האמת, אין לי אח שלי. אני כולו רוצה 3. אבל אני רוצה 3 עם חיוך. תיקח את כל השעה, תודה רבה לך. אני אשאיר לך גם את הסך. אתה מבין מה זה חינוך? אתה מבין מה זה חינוך של פעם, זה לא החינוך של היום. זהו, אנחנו צריכים לתת מתוך שמחה. צריך לקבל החלטות טובות, שאנחנו נותנים בשמחה וטובה. בלב שלם, באמת בלב שלם, לבוא עם חיוך. כשרואים יהודים צריך לבוא עם חיוך, אפילו לא יהודים. כשרואים בריאה של הקדוש ברוך הוא, צריך לבוא עם חיוך. כי זה של הקדוש, לחייך לחתולים. לחתולים, כן. אוקיי. חבר'ה, אנחנו מאוד נהנינו. תודה רבה לכם. אנחנו נתראה בעזרת השם שבוע הבא, ויהיה לנו בשורות טובות, ועד הזמן אנחנו נתראה כל הזמן בית המקדש. לחיים, חבר'ה, לחיים. חי המלך! הרגליים